חוזרים הביתה אומרים שזה השקט שלפני השערה ישן בחר בערב אתם לא עומדים בקצב שלחו לי את הכתובת אני בא לאחתר בא למסיבה כולם עומדים כולם עפים וזה חזק אחד על השני פה כל אחד נדבק אנרגיות באוויר הולך להיות בדק עדים עובר עד הבוקר בו באפתר וזה חזק מקום חצי אורות חצי בחושך ומחכה לי קלאסה אז אולה לבא אחד עוקף אותי אומר שהוא היה פה קודם אני עונה לו שכו